מעבר ראשון, תשים לב להוצאה והרחקה, 200. 2 ו-1. סבבה? אוקיי. והשתיים זה זה? מתחתית. 2 צרוד, 1 פתוח. שתים, שתים, אופס. סבבה? מעבר ראשון. מעבר שני, 2 צרוד, 1 פתוח. והקודם היה 2 צרוד, 1 פתוח, סגור? אוקיי, חשוב לשים לב. נקסט. רגע, שנייה, חבי שנייה. אוקיי, שימי לב. אחד פתוח, שתיים צרודים סגור, ואחד סגור, של הקבס הפתוחה. כן. להחזיק את האבן, לא לתת להצליל לעצור. אוקיי. תתחיל לערוך בסוף, הוא הכי חשוב. וללחוץ עם האבן מאוד חזק. סבבה. זה השלישי, נכון?